וברכה, היום נלמד הלכה מדיני מעשר כספים. אלו שזוכים לעשר כספים, שאלה, האם עזרה בסחירות מהמדינה, ממשרד השיכון, חייב לעשר מזה? אדם מקבל לחשבון 1,000 שקלים, 1,500 שקלים, 2,000 שקלים. מסופק. האם נכנס לו כסף? כל הכנסה של כסף, לכאורה, צריך לעשר. אבל, רבותיי, הלכה למעשה, כסף זה פטור ממעשרות. מדוע? כידוע, אנחנו מעשרים רק מכסף. חפצים, לא מעשרים. אדם קיבל דירה, 10 מיליון שקל שווה, לא מעשר. כשימכור אותה, ואת הכסף הוא רוצה לבזבז או לשמור, לעשות עסקים, אז יחס כסף, אז תעשר. אם אתה משאיר אותה ככה, לא צריך לעשר. כבר אתם מישהו שעון יוקרתי מתנה, לא צריך לעשר. המנהג הוא רק על כסף. עכשיו, על אותו משקל, אם קיבלת כסף עבור דבר מסוים, שימו לב, קיבל כסף, אבל זה ספציפי לדבר מסוים, זה פטור ממעשר כספים. לפי זה, אתה מקבל מהמדינה כסף עזרה בסחירות. צריך להמציא להם חוזה סחירות, לפי הרמה, לפי הניקוד וכו' וכו'. נמצא אם נותנים לך כסף ספציפי עבור הסחירות. נכון שאתה יכול לקחת את זה לעשות דברים אחרים, אמת. אז אם לא, זה אתה תשלם סחירות במקום אחר. כסף מתחלף בכל מצב. זוזים נקראים, זזים מכאן לכאן. ולכן, פטור מי שמקבל עזרה בסחירות מהמדינה. פטור מהכסף הזה. כי זה כסף שניתן ספציפית עבור דבר מסוים. כמו שהבאתי למישהו כסף, כך 4,000, כל חודש לסחירות. מיוחד, פטור. זה ניתן עבור דבר שפטור מסחירות. דירה פטור מסחירות. פטור ממעשרות, סליחה. הכסף ניתן עבור זה, כי כמו שהבאתי לו דירה, גם פה. כמו שהביאו לו דירה לגור בה, פטור. גם הכסף הזה עבור זה. לכן, מי קיבל עזרה בסחירות מהמדינה, פטור ממעשר כספים.